חבר'ה, לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן מה הולך פה. Noch einmal bin ich Spruches mit den Frauen, mit Kindern, wo er euch in den Jahren noch den Lamot am Adregot. Rack Lamot, Rack Lamot. Dann ist er gehört, der Derech Lamot am Adregot. זקה, זקה, תראה מה זה, תראה מה זה, תראו מה זה, פחד אלוקים אדירים, פחד אלוקים, אנשים מתים פה, פחד אלוקים, הדבר הזה פשוט פחד אלוקים, מתחת לרגליים שלי, תראו מה זה, אנשים במצב של זהו, תסתכלו, התחילו לחסות את הגופות. Yo, ale, mam babo. Ech?